לפה ככה, כאילו במקרה או בגלל לימודים, ופשוט נשארנו פה. פשוט התאהבנו אחד בשני, ממש. זה ממש נהיה כמו משפחה, כאילו. זה לא ברור איך זה קורה. כבר הרבה זמן לא נותנים למשפחות לגור פה. למה בעצם? כי הם לא רוצים לפתח את האזור הזה, הם רוצים שהוא יהיה למכירה, לנדל"ן. אני זוכרת שכשהגעתי לפה, אז חצי שנה אחרי זה העיפו מפה גם בן אדם מאוד זקן, ומשפחות, פשוט לא נתנו להם להישאר. פחדו שהם ירצו לי, שהם יעשו בעיות בפינוי. אבל זהו, אבל אני עזבתי כבר. אותי כבר לא חיים להעיף. רגע, למה בעצם עזבת? כי המקום הזה לא מתפתח, כאילו נורא, נורא מחוברת אליו, יש פה משפחה, משפחתיות מדהימה. אבל אין להם לצמוח, הכל נורא תקוע, כולם פה סטודנטים, אין פה משפחות, אין פה ילדים, אין פה ילדים בקיבוץ הזה, כאילו זה חסר לי. ופתאום הרגשתי שזה לא הגיוני שזה קיבוץ בלי ילדים. אז איך שאומרים על אופטימיות, אמר? לא יודעת, לב פתוח. כן, מנסים. אם יש לך משפחה ואתה מרגיש המון המון אהבה וזה משהו שאתה חווה, אז יש לך כוחות, יש לך חיות לעשות דברים, יש לך רצון. אנחנו לא יודעים, אנחנו מנסים ללמוד איך אנחנו יוצרים קהילה, מה... אני לא מדברת רק על פה, אני מדברת בכלל על קהילה עולמית, כאילו לראות את עצמך בתור חלק מכל העולם, מה זה אומר. אם אתה רוצה לדעת מה זה קהילה, לך לקהילות שחיות 20, 30, 40 שנה, ואז תראה מה זה קהילה. כי אחרי 40 שנה הם לא כמו שהם היו צעירים, ואוהבים, ומחבקים, וזה, כאילו, לא רוצה להישמע פסימית. אבל וואלה, הם די רזה, מתעצבן על השכן, וזה אומר למה הוא ככה, ולמה זה ככה, וכאילו, צריך להיות משהו מאוד חזק, מאוד מלכד, בשביל שזה לא ייפול על הקטנות האלה. קודם כל בחיים אתה מעצב את עצמך ואתה כמו גזע. ואתה קודם מורכז ואחרי שזה בנוי אז אתה מתחיל לשלוח ענפים לכל מיני מקומות. וברגע שהקהילה שלנו היא חזקה ומלאה באהבה וטוב לאנשים שם, אז מתוך הטוב הזה הם קמים והם רוצים לחלוק את הטוב הזה. והוויז'ן שלנו פה הוא ליצור כאילו באמת קהילה מטפלת. זאת אומרת, זה הוויז'ן הכי גדול, שאת כל מה שיש פה, שלא רק אנחנו נקבל מהמדהימות של המקום הזה ומהאהבה אחד של השני, אלא נצליח להפיץ את זה הלאה. מה צריך לשנות? את כל התפיסה. מתפיסה של נפרדות לתפיסה של אחדות. פשוט ליצור את הקשר ולהרים דברים ולא לתת לדברים אחרים להשתלט מבחוץ. זה פשוט ואהבת לרעך כמוך. קודם כל, להבין שאני ואנחנו זה אותה מילה. זה פשוט אותה מילה. אנחנו לא באמת נפרדים. ואנחנו גדלנו מאוד, ובמיוחד בישראל, מאוד ב... אנחנו רגילים להפריד את עצמנו. זה כמו איברים בגוף. זאת אומרת, אנחנו אותם חלקיקים של אותו גוף. אז בהכרח זה ישפיע. אני חושבת שאנחנו... היום, נגיד, עם האינטרנט מאוד אפשר לראות את זה, כי אנחנו מתחילים לקלוט שהרשת הזאת קיימת, ושאנחנו באמת חלק מגוף אחד. מה שלפני כמה שנים היית אומר לבן אדם, והיה חושב שאתה הזוי לגמרי, שהרשת הזאת קיימת והיא מקשרת את כולנו. וגם אם אני לא יכולה לתפוס את זה בצורה ישירה עכשיו, שבעצם זה מה שקורה, שעכשיו שמישהו מת בסדרות מקסם, משפיע עליי בצורה ישירה, אם אני לא יכולה לתפוס את זה בחושים שלי, זה לא אומר שזה לא ככה.